רבותיי היקרים, אנחנו בחודש טבת, מזל גדי. אדם שהוא נמצא במזל הזה, יש לו כן, רצון עז להתקדם ולהשיג, הוא נחוש בדרכו, הוא ביקורתי, לעתים מחמיר מאוד, וזה צריך לעשות פה תיקון, זה לא תמיד טוב. מסוגל לבנות תשתית לדורות הבאים, שואף לגיבוש, עלול בנקל להיתפס לעצב או לרוגז, אם זה מאכזבה מעצמו או עם האנשים אחרים. יש בו כוח ריכוז, הוא נוטה להתבודד, אבל גם הוא עלול להתפרץ מאוד בזמן של ריב. הוא חסר ביטחון, לכן הוא מחפש חברה שתעניק לו את הדבר הזה, או מסגרת שתעניק לו את הדבר הזה. הוא בוחר בקפדנות את האנשים או את הדברים שעל ידם הוא ישיג את המטרה שלו. הוא פועל בסבלנות, הוא שוקל, הוא בודק את מעשיו בכובד ראש, יודע לקבל עליו עול אחריות ושואף לממון, ותמיד רוצה להיות עשיר. אדם כזה שרוצה להצליח במזל גדי, חייב שיהיה לו את הכלל ברזל, לא להתעקש על שום דבר יותר מדי, הוא מאוד עקשן, ולעשות המון חסדים, המון, ולדעת שהוא חייב לזרום עם השכל שלו לכיוון התורה והקדושה, כי אם הוא לא יסכיל למקום הזה, הוא יהיה הפוך, אבל במידה מאוד קיצונית. או קדושה יותר מדי, או חס חלילה לצד השני. טוב, אז כמובן עסק התורה אצלו זה דבר מאוד חשוב. כן, כמובן אני מדבר על גברים ונשים אותו דבר, ועל זה הדרך. וקדוש ברוך הוא, איך אומרים? שייתן שפע לכל אנשי המזל גדי, שידעו איך לעבוד עם הדברים האלה. חזק וברוך. כן.